תראה לך טופס. תגיד תודה שנתתי לך ותסתמה. ארצה, אקסי! ארצה! אבל אתה פחות במשטרה? למה? מה, גנבתי משהו? למה שהם יאמינו לך? כי זאת האמת. אז למי קיבלת? מה זה חשוב? אמא שלי שוטרת. סבבה, אם תחקור אותי, לא תהיה לי ברירה. היא לא תרד לי מהווריד עד שאני אתן לה שם, אז אני לא רוצה לשים עלייך, פשוט תני לי שם אחר. אני גם אם יחקרו אותי 1,000 שוטרות עם מזיקים ושוקר, ואני לא מלשינה על אף אחד. ברור. גם אני לא, פשוט ש... אל תכננה ותשמרי על הפה שלך. כלב רע! חומי, כלב רע!